שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני אעשה לכם אונבוקסינג קצר וסקירה, נשתדל מלאה שתהיה בקצרה לא יותר מדי ארוכה, על השעון החדש של סמסונג מדגם סמסונג גיר S2 החדש. כמו שאתם יודעים, סמסונג השיקה שעון חדש בשתי גרסאות, בשתי סוגים שונים, איך שנקרא לזה, גיר S2 וגיר S2 קלאסיק. מה שאומר שהגיר S2 זה גרסת הספורט והגיר S2 קלאסיק זה יותר אלגנטי כזה לבעלי עסקים שרוצים ללכת עם רצועת אור או רצועה יותר מכובדת כביכול. גם כן סמסונג מוציאה רצועות חילופיות בצבעים שונים, ככה שאנשים באמת יוכלו להחליף בקלות רצועות ולשנות את הרצועות של השעון שלהם, שככה זה יראה יותר יפה. אנחנו עוד נדבר על זה. אז באמת אני הזמנתי את השעון שהייתי בארצות הברית מקוריאה, ממוכר אמין באיביי. באמת הגיע תוך יומיים משלוח בדואר אקספרס עם חברת פידקס. קמתי בבוקר אחרי יומיים, באמת המשלוח כבר הגיע וכמובן פתחתי אותו. כאמור, אני כבר משתמש בשעון יותר מחודש ימים וקניתי אותו בסביבות $335. היום הוא כבר עולה $300, אבל בגלל שזה היה לפני חודש אז זה עלה במחיר הזה, שזה מחיר קצת גבוה ואנחנו עוד נדבר. באמת בואו נפתח את הקופסה ונראה מה קיבלנו. הנה חברים, הנה השעון החדש, סילבר ווייט. השעון עצמו הוא בצבע אפור והרצועות הגומי שלו בצבע לבן. בואו נשים אותו שנייה אחת בצד ונראה עוד מה יש לנו בקופסה. אז כן, יש לנו בקופסה מתן שהוא מחובר לכבל. יש שעונים שראיתי שהכבל והמתן קיר מגיעים בנפרד, כמו כל מכשיר גלקסי או מכשיר אנדרואיד אחר. פה זה באמת הגיע ביחד, שזה בסדר, ועם ראש ישראלי שזה מצוין וחוסך לנו כאב ראש להכניס מתן ישראלי לשקע אמריקאי. אז באמת נשים אותו בצד. יש לנו פה את המתן האלחוטי שבעצם השעון מתלבש עליו בפשטות. זה מגנט, ככה השעון לא נופל והוא יושב עליו בצורה ממש ממש נוחה. פה יש לנו את החיבור למיקרו, פה יש לנו את הנורה שאם היא אדום אז השעון ניתן, ואם היא ירוק אז זה אומר שהשעון כבר סיים את ההתנה שלו. ועוד בנוסף יש לנו רצועות שמאל. אני אישית יש לי על השעון רצועת שמאל ורצועות לארג', אנחנו נדבר על זה, נשים את זה בצד וניגש ישירות לשעון שלנו. אז כן חברים, אז היום אני אדבר איתכם מה אני אהבתי בשעון החדש של סמסונג ומה אני פחות אהבתי. בואו נתחיל בדברים שאני לא אהבתי בשעון. דבר ראשון שלא אהבתי בשעון, את הגודל שלו. זה מסך של 1.2 אינץ', מסך יחסית קטן לכל שעון אחר שיש היום בשוק. אז הקודמים היו מסכים מרובעים, אז באמת המסכים היו יותר גדולים, אבל עדיין סמסונג צריכה להגדיל את המסך. דבר שני שלא אהבתי בשעון זה את הרצועות של השעון, שהן באמת יחסית רצועות פשוטות, אמנם הן נוחות, נראות נחמד, אבל למחיר כזה של שעון של $330 אני לא חושב שהרצועות האלה הן שוות. גם אין לנו איזה לוגו שאומר סמסונג כמו בשעונים הקודמים שהיה ברזל גדול והיה רשום לוגו של סמסונג. פה אין את זה, רצועות ממש ממש פשוטות. דבר שלישי שלא אהבתי בשעון, וזה גם כן קשור לרצועות, זה שכמובן מי שיודע שאפשר להסיר, להוריד את הרצועות בעזרת הכפתור פה ולדחוף, אבל מי שלא יודע ומי שמשתמש בשעון הזה בערך כשבועיים, שלוש, ארבע או חודש, אז באמת שהוא ילך לישון בלילה זה ילחץ פה יותר מדי לכיוון הזה. ומה שיקרה לנו, וזה מה שקרה לי בעצם, שלחתי לישון בלילה ואתה עושה כל מיני תנוחות, נשען על השעון, אז זה פשוט מתחיל להיקרה ולהרס. ואני אראה לכם מה התוצאה הייתה באחת הרצועות שמאל שלי. אז כן חברים, כמו שאתם רואים, לא יודע אם אתם רואים כל כך טוב, אם יש פוקוס, אבל
אם אתם יכולים לראות פה, יש פה מין קרע, מה שאומר שתוך כדי שהייתי נשען על השעון, אז באמת זה נקרע פה, והחלק הקטן הזה שבכלל בחריץ הזה כאן אפילו לא מודבק, בעצם נקרע והלך לרצועה אחת. ניסיתי להלביק את זה עם דבק מגע, זה לא הלך, אולי עם דבק שלוש שניות זה כן ילך, אנחנו עוד נבדוק את זה. אז מה שבעצם סמסונג עשתה, שגם כביכול האנשים יוכלו להחליף וזה נחמד, אבל גם מי שלא ידע את העניין הזה, פשוט יצטרך לקנות רצועות, והמחיר של הרצועות לא כמו שחשבנו בהתחלה, שזה בסביבות ה-20-30 דולר, המחיר שלהם הוא מאוד מאוד יקר, בין 40 ל-70 דולר, תלוי באיזה רצועה אתה קונה. אני אישית כן הזמנתי שתי רצועות, אחת פשוטה ואחת יקרה. דיברתי עם מוכר מקוריאה, ובאמת הוא עשה לי מחיר יחסית נוח, אז אמרתי, בסדר, אני אקנה. זה פחות או יותר הדברים שלא אהבתי. עוד דבר אחד שלא אהבתי, שאין בשעון הזה מיקרופון, יש ספיקר אין פה, רמקול אין פה, כמו בשעונים הקודמים שהיה ספיקר בשעון, ככה שאתה יכול לענות למישהו ופשוט בלחיצת כפתור בשעון גם כן לדבר איתו, אם אתה בזמן נהיגה לדבר איתו בשעון תוך כדי, כמו השעונים הקודמים, וזה באמת חבל שאין בשעון. זה פחות או יותר הדברים שאני לא אהבתי בשעון. דברים שכן אהבתי בשעון הזה, אי אפשר להתעלם מהרזולוציה הנפלאה של 360 על 360 שסמסונג עשתה פה, אפילו בשעונים של LG זה 320 PPI. פה באמת, כמו שאתם יכולים לראות, הצבעים פה נראים מדהים, התמונות פה גם כן נראות חבל על הזמן. בואו אני אכנס שנייה לאפס, אני אכנס איתכם לתמונות. כמו שאתם יכולים לראות, לא יודע אם אתם רואים כל כך טוב, אבל פשוט נראה מצוין השעון. באמת הצבעים פה יפים מאוד, ובאמת כל הכבוד לסמסונג שעשתה את זה. דבר שני שבאמת הדבר הכי הכרחי בשעון והכי שגורם לשעון הזה להיות יפה, זה הגלגלת המיוחדת שסמסונג הציגה. זה לא טאץ' כמו שחשבתי בהתחלה שראיתי את הסרטון בלי ווליום, זה פשוט גלגלת שמסתובבת ונותנת לנו נוחות לעבור בין האפליקציות. כמובן אפשר גם בעזרת הטאץ' וגם בעזרת הגלגלת והכפתורים. זה כפתור חזור, בואו נראה לכם כפתור חזור, וזה כפתור בית שמוביל לאפליקציות וישר לכפתור הבית. דבר שני, שלישי שאהבתי בשעון של סמסונג, זה הבהירות שלו. יש לו בהירות פשוט נפלאה. אני אישית, מתי שאני תמיד במקום מקורה, אני נמצא על בהירות 3. כמובן אפשר להגדיל אותה, זה כבר יותר מדי למצלמה, עדיף להישאר על בהירות 3. ואוטומטית שיוצאים לשמש, אז באמת הוא קולט שיש שמש, במאייה הוא משתנה לבהירות הכי גבוהה, והוא לא נותן אותה לאפשרות שינוי, מה שאומר ש יש בהירות מצוינת והוא אוטומטי משתנה, ולא צריכים להגיד לו אני יוצא עכשיו או לשנות את הבהירות, הוא פשוט משתנה לבד והוא יודע להתאים את עצמו לכל דבר שצריך. כאמור, יש לנו פה בלחיצה ארוכה אפשרות של לשנות שעונים. אני אישית על השעון הזה שמתי גם שעון של ניו יורק, אני במעקב שם כל מיני שעונים, זה השעון שרואים הרבה בתמונות. בכל שעון שרשום סטיילייז למטה אפשר לשנות את סוגי השעונים, את צבע הספרה וכדומה. פה בצד שמאל יש לנו נוטיפיקיישנס, זה עמוד ההודעות שלו. אם אני מקבל הודעה ממייל, מפייסבוק, מאינסטגרם, את כל ההודעות אני יכול לעבור פה ולראות אותם. הודעות וואטסאפ כמובן אפשר לעשות ריפליי ולהחזיר. פה יש לנו אפס, אס וויס שעובד פשוט מצוין להקליט קול. יש לנו פה בדי להוסיף אנשי קשר וישר להתקשר אליהם במהירות ובקלות. ויש לנו פה את ההגדרות, יש לנו הגדרות דיספליי, וואץ' פייסס, זה השעונים שראינו קודם, וואץ' אולוויז און, שתמיד השעון יהיה דלוק, הודעות, בהירות, זמן כיבוי של השעון, ופונט, אפשר גם לשנות פה פונט.
יש לנו פה את הרטט, ניסיתי שהוא יהיה כמובן על חזק, יש לנו פה את ההגדרות של הדווייס, יש לנו פה אפשרות של אם אנחנו מקליקים דאבל קליק על כפתור הבית, פשוט נפתח לי מחשבון, דבר שהוא מאוד מהיר ושימושי, שפתאום באמצע היום אתה צריך מחשבון, אתה פשוט לוחץ דאבל קליק על הכפתור והוא מביא אותך למחשבון. אמנם זה טיפה קטן אבל מאוד יעיל, לא ככה לי אפילו פעם אחת שהתבלבל לי הספרה. בואו נחזור שנייה להגדרות ונראה עוד מה יש לנו. עוד הגדרה אחת, יש לנו פה בקול בשיחה אפשרות של לענות בקול, יש לנו פה חיבורי בלוטוס, וי-פיי, NFC, שכרגע יש אותו רק אולי זה בסמסונג פיי ויש אותו רק בגלקסים החדשים. יש לנו פה הודעות, אם הוא מתנתק שפשוט יהיה לנו רטט, סקרין לוק, יש לנו פה את המקלדת, כמובן יש מקלדת בעברית, אנחנו עוד נראה לכם את זה, וגיר אינפו. פה יש לנו מזג אוויר, יש לנו פה שירים, ובאמת עוד דבר שפשוט מצוין בשעון הזה שאני לא כל כך ידעתי, אבל ידעתי פחות או יותר שאני קונה אותו בגלל הדבר הזה, אני יוצא לספורט בערב, אני רואה אנשים רצים עם הפלאפונים שלהם עם הריצות על היד, וזה פשוט דבר שלא נוח. אמנם היה לי MP3 של חברת לא זוכר איזה חברה שזמנתי מאתר גירבסט, ובאמת הייתי רץ איתו MP3 קטן בלוטוס עם האוזניות של ביט שלי, וזה היה ממש נוח מאשר לרוץ עם פלאפון עם כל דבר אחר. אבל בשעון הזה יש בו בלוטוס ואפשר לחבר אליו רמקול, אם אתם עם החבר'ה ויוצאים אפשר להדליק שירים ממנו, אפשר לשים שירים לאוויר, שירים מהמכשיר. אני כבר אביא את המכשיר שלי, אני לא אראה לכם איך מתחברים אליו כי זה דבר ממש ממש פשוט וקל לשימוש. אני רק אכנס לאפליקציה, ובאמת בסנד יש לנו אפשרות של לשלוח תמונות ולשלוח שירים למכשיר, אז באמת אפשר לשלוט על המוזיקה דרך המכשיר, ואפשר בעצם לחבר את האוזניות לשעון ואפשר לרוץ עם זה. אני יצאתי לריצה עם מוזיקה שעה ו-40 דקות, ירד לי 35% את החשבון כמה זמן השעון עובד עם האוזניות בלוטוס בשירים, זה כבר תחשבו אתם לבד, בסביבות ה-4.5-5 שעות. עכשיו לגבי הבטריה של השעון, באמת סמסונג הבטיחה בין יומיים עבודה, זה באמת נכון, אני משתמש איתו כל יום בבלוטוס ובאמת הוא עובד כיומיים עבודה. אם אתם תשתמשו בלי בלוטוס רק בתור שעון במצב סטנדרט, אז הוא באמת יעבוד לכם בסביבות היומיים, יומיים וחצי או שלוש אפילו. אבל אם אתם תרוצו ותשמעו במוזיקה כל היום, אז יעבור לכם משהו כמו חצי יום. אבל באמת מסקירה כבר של חודש ימים, אנחנו רואים שבאמת השעון עובד יומיים, שזה בסדר. ואם זה פול שימוש ואתה איש עסקים מקבל עשרות ומאות שיחות טלפון ביום, אז יכול להיות שזה רק ליום אחד מלא, אבל מלא בטוח. אז כן, יש לנו פה לוח שנה קטן, היום השני לדצמבר, יש לנו פה את מד הצעדים, כל יום מודד את הצעדים, אפשר להיכנס לפה ולראות כמה צעדים עשית אתמול, שלשום וכן הלאה. אנחנו נלך כפתור אחורה, יש לנו פה את ניו יורק, גם פה רואים את הצעדים, אפשר להוסיף פה ווידג'טים. בוא נלך לאפס ונראה מה יש לנו באפס. אז כן, יש לנו מזג אוויר, אנחנו בקריית מלאכי, יש לנו את ניו יורק ואפשר להוסיף עוד ערים. כמובן הוא מסתנחר עם הפלאפון, S-Voice כאמור אמרתי עובד מצוין. לוח שנה, יש לנו אלארם, שעון מעורר, זה רלוונטי רק לשעון, אם אתה עושה מפה אז באמת הוא יעיר אותך בבוקר, ובאמת יש לו רטט מצוין שמתעוררים ממנו. S-Help, יש לנו פה את המוזיקה, נכנס שנייה למוזיקה, נראה לכם. אם אני לוחץ פה יש אפשרות לשלוט מהפלאפון, וזה אפשרות מהגיר, מה שאומר שאם אני
מתחבר עכשיו, אז הוא נותן לי אפשרות להתחבר לאוזניות בלוטוס או לרמקול בלוטוס ולשים מוזיקה מהשעון עצמו, שכמו שאמרתי זה דבר מצוין. כן, יש לנו פה פון, יש לנו פה את האנשי קשר שלנו, ויש לנו שיחות אחרונות, וזה האנשי קשר. אפשר ללכת אחורה, אפשר ללכת ללוח מקשים, נחמד מאוד. יש לנו messages, הודעות, אפשר לעשות פה new, אפשר להקליק, לחפש איש קשר, וזה המקלדת שלנו. כמו בשעונים הישנים, אפשר בלחיצה ארוכה לעבור בין אותיות, ככה זה יותר מהר. יש אפשרות לעשות smart keyboard, מקלדת חכמה שהיא מוסיפה מילים. אני קצת לא מסתדר עם זה, אני מעדיף שזה יהיה ככה. פה יש לנו מעבר בין השפות, ובאמצעות הגלגלת או באמצעות מעבר באצבע אנחנו עוברים למספרים, סימני שאלה. יש לנו פה אפשרות 3-5 עם כל האפשרויות במקלדת, וסמיילי, שלוש אפשרויות, שזה דבר פשוט נחמד מאוד ומאוד יעיל לי לפחות. אתה מקבל הודעה ממישהו, אתה יכול גם לענות לו ב-S-Voice באנגלית אם הוא מבין אנגלית, או פשוט לקחת את המקלדת או לעשות קיצורי דרך של הודעות וכן הלאה, או פשוט להקליד במקלדת כמו שפעם כולם היינו מקלידים, שזה לא כזה גרוע במקום סתם להוציא את הפלאפון בשביל שתי הודעות ולהחזיר תשובה למישהו. פה יש לנו את האפליקציות האחרונות שנכנסנו להם, אנחנו יכולים לסגור אותם, סגרנו אותם. בואו נעבור הלאה. יש לנו פה טיימר, יש לנו פה סטופוואץ', יש לנו פה את הגלרי, גלריה שכבר ראינו, בדי, מה שאמרתי היום, שאתם מוסיפים אנשי קשר, נכנסים לפה ויוצרים איתם קשר מהר מכל דבר אחר. יש לנו פה את האימייל, Find My Phone, אם אני לוחץ על זה, הוא פשוט ימצא את השעון שלי, וזה דבר מצוין, כי לפעמים אתה לא זוכר איפה שמת את הפלאפון בבית, והשעון תמיד עליך, אז אתה לוחץ על זה ומוציא את השעון במהירות. Voice Memo, הקלטת קול, יש פה Nike, World Clock ו-Calculator. זה המחשבון שלנו, וכמובן אפשר להוסיף עוד אפליקציות מ-Samsung Apps. עכשיו, דבר גרוע שמאוד לא אהבתי, וכמו שכולם אמרו כבר שבאמת המחיר הוא לא שווה, כי אין הרבה אפליקציות שתומכות. יש עוד אפליקציות כמו CNN, Yelp וכדומה, ועוד כל מיני אפליקציות, אבל אין הרבה אפליקציות כמו שבשעונים באנדרואיד וויר כן יש, וזה מאוד מאוד חבל, שסמסונג יהיו חייבים להשתפר בעיני הזה. מה שיש פה אני אישית מסתדר, אני לא צריך יותר מדי, יותר שעון ולקבל הודעות ודברים כאלה, אם זה עם הבלוטוס, אם זה עם אוזניות ולא יותר מדי. אבל כן היה חשוב שיהיה פה טיפה יותר אפשרות של אפליקציות. רוב האפליקציות שיש בשעון הזה זה בעיקר Watch Faces, סוגים שונים של שעונים, וזה לא כל כך רלוונטי לי לפחות, וזה באמת חבל, ויהיו חייבים להשתפר בזה. בואו נעבור ונראה עוד מה יש לנו. אז עברנו על כל האפליקציות, לפחות מה שיש לי. כמובן מהאפליקציה של Samsung Gear אנחנו יכולים לשלוט על כל מיני הגדרות שיש לנו בשעון, לבדוק עדכונים מדי פעם שיש עדכונים, אפשר גם פה לשנות את כל האפליקציות שיש לנו, לבחור עדכונים על איזה אפליקציות אנחנו כן רוצים לקבל עדכונים, כי לא על כל האפליקציות מעניין לקבל. מה זה אני לא רוצה, אני נעשה דן, מוריד אותו, ועוד כל מיני אפשרויות מסוימות. יש לנו פה Watch Faces, אנחנו יכולים לשנות את ערכת השעון, ו-Samsung Gear Apps. יש פה באמת כמה משחקים בודדים, כמו Flappy Bird, המשחק שכולם היינו יושבים ומשחקים בו, וכמו שאתם רואים רוב האפליקציות זה
סוגים שונים של שעונים שלא עוזרים יותר מדי. יש אפליקציות שעולות כסף, לא כל כך רלוונטיות. יש אפליקציות שעוד ייצאו כמו GPS וכדומה. אבל באמת רוב האפליקציות זה שעונים, ובאמת אין כל כך מה לעשות בשעון הזה. באמת זה שעון מצוין, אני אישית מאוד נהנה ממנו, אני גם הולך עם מכשירי סמסונג, אבל עדיין אני חושב שהשעון הקודם היה יותר רלוונטי, כי גם היה לו ספיקר, זה הדבר מאוד מאוד חשוב. פה אין, פה אתה מראים לבן אדם שיחת טלפון, אתה תהיה חייב להוציא את הפלאפון מהכיס ולענות לו, שזה מאוד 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 חבל. וסמסונג יהיו חייבים להשתפר לקראת השעון הבא, כמו שאמרתי, גם להגדיל את השעון, גם לפתור את הבעיה הזאת של הרצועות, שהם יוכלו להתחלף, זה דבר נחמד, אבל באמת זה דבר שגם אם אתה לא תישן עם השעון בלילה, הוא פשוט יארס לך עם הזמן. ואני באמת עכשיו מחכה לרצועות האחרות שהזמנתי, גם בשביל לשנות קצת את הצבעים שלו, וכן. אז כמו פה יש לנו את העדכונים, כרגע אין לי עדכונים בפלאפון, אבל אם יהיה לי אני פשוט אראה אותם פה. מאוד נוח, מאוד שימושי, הגלגלת הזאת ממש ממש נוחה, כל מי שרואה את זה אומר וואו, ממש כמה אני בתך שראיתי. אז באמת חבר שלי הזמין, אני אמרתי יאללה אני גם אזמין, ובאמת קיבלתי את זה יומיים אחריו. הוא הזמין את הגרסה בצבע יותר כהה, שזה אפור כהה ורצועות שחורות או פחות או יותר. אני הזמנתי